איתי, אנקל, אנקל? למה ביש עתיד אין פריימריז? איתי, ראית את הפריימריז בליכוד? ראית את הקרקס המכוער הזה, שבו בבית ג'אן, מקום שיש בו 197 מתפקדים, צחי הנגבי מקבל 250 קולות. זה כנראה הומציאו בליכוד איזה סוג חדש של מתמטיקה. וקבלני קולות, ורשימות חיסול, וכל המסחרה המגעילה הזאת שגורמת לאנשים לחשוב שאסור להתקרב לפוליטיקה כי הכל מושחת בה. שם באמת הכל מושחת. שם מתחילה השחיתות הפוליטית. בסופו של דבר, הוועדה המסדרת היא לא רעיון שלי, רעיון של אדם חשוב וגדול ממני בהרבה בשם דוד בן גוריון. זה שבט קבוצה, ואחרי זה יש, לא תקרא לזה פריימריז, אבל יש תהליך מאוד דמוקרטי, הוא נקרא הבחירות, אנחנו מציגים את הקבוצה של יש עתיד, אותי, את כל האנשים האחרים ברשימה, ואדם יכול להחליט אם הוא מצביע בשבילם או לא מצביע בשבילם. אני לא מכיר שיטה יותר דמוקרטית. הפריימריז השחיתו את הפוליטיקה הישראלית, ואנחנו לא רוצים להתקרב לזה.